אקולייף. אז אני רוצה שתשימו לב טוב טוב למה שאנחנו הולכים לדבר עליו עכשיו. לאחרונה יזמו מספר בעלי חנויות למחירת פירות וירקות פנייה לאקדמיה ללשון עברית, בטענה שהמונח ירקן אינו ראוי ומיושן מדי. האם גם אתם חושבים ככה? אנחנו אומרים עכשיו שלום לפיני שטרית, ירקן ומיוזמי הפנייה. צהריים טובים. צהריים טובים. מה שלומך? מצוין. אתה הבעלים של רשת חנויות למחירת פירות וירקות באזור השרון, אז ספר לנו מה קרה, למה אתה ועוד מספר חברים מחפשים תחליף למונח שאנחנו מכירים כל כך טוב כל כך הרבה שנים? כי השם מייצג את משהו שהיה פעמים בעבר, חנות הירקות והפירות, איזה חנות קטנה שמכרה מגוון מאוד מצומצם של ירקות ופירות. העולם השתנה, מחד החנות היא כבר חנות הבריאות שלנו, המגוון של הירקות והפירות הוא עצום, ירקות, פירות, ירק, גם תוצרת הארץ, גם מוצרים מיובאים, וגם מה שנדרש ממי שמוכר את הירקות והפירות, מה שאנחנו קוראים לו היום ירקן, הוא אחר. אם בעבר הוא צריך לדעת למיין את הסחורה ולסדר אותה יפה, צריך גם מצפה ממנו היום להרבה יותר, הוא מצפה ממנו לידע שיסביר לו על המוצרים, מה העונה שלהם, איך אוכלים אותם, איך מבשלים אותם, ואם אנחנו רוצים שהשינוי הזה גם יקבל איזשהו עד אחר, צריך לחשוב גם על השם שגם יוצר קונוטציה אחרת, ירקן זה לא נשמע רק ירקות, okay. כפי שחשבו שזה גם קונוטציה אחרת, אנחנו רוצים לשדרג את המקצוע ולחשוב על הכיוון האחר, שהוא באמת צריך גם לחשוב על איך להחליק את השם. אז זהו, אז בוא נדבר, אנחנו יודעים שלפני מספר שנים המונח קברן, לקברנים עם כף אני מדברת, שונה לדבוראי, וזה בגלל הדמיון לקברן בקוף, ואתם מחפשים בימים אלה מונחים חדשים שאיתם אתם תוכלו לפנות בצורה מסודרת לאקדמיה ללשון. אז תן לנו כמה דוגמאות לכאלה שכבר הועלו. אנחנו פתחנו באפונה וגזר, בפייסבוק של אפונה וגזר, אפשרות להציע שמות, ויש כניסות רבות והרבה הצעות. כל מיני רעיונות, יש כאלה שמציעים פירותאי או חקלן, בלשון חקלאי, או כל מיני שמות כאלה ואחרים. מה אתה מציע? אני עוד לא התחברתי, כי אני רוצה למצוא את השם שמצד אחד יתייחס לתחום שירקות ופירות זה בעצם מוצרי הבריאות שלנו, מצד שני גם שיתייחס לפרי ולמה שאנחנו מוכרים, ואני מחכה עדיין לשם שיתפוס אותי. לשם שיתפוס אותך. אז אני אומרת, בואו נעשה גם סקר. אם איתי יש לך רעיון איך לקרוא ל... אז איתי אמר פירותאי זה טוב, אבל פירותאי זה כמו ירקן, אתה לא מוכר רק פירות. נכון, מצד שני, אבל ירקן יש לזה קונוטציה אחרת, okay. זה לא רק ירקות, אבל יכולים להיות כל מיני שמות כאלה ואחרים, אפשר לפנות באמת לפייסבוק של אפונה וגזר ולהציע כל מיני שמות, כשנרכז את הכל אנחנו נפנה בצורה מסודרת לאקדמיה ללשון, ואני מקווה מאוד שהם יקבלו את הרעיון שלנו בשמחה. נשמע לי נהדר. אז אני רוצה גם להזמין את המאזינים שלנו, להיכנס לעמוד הפייסבוק שלנו, אקולייף מקף אקו 99 בעברית, להציע את השם, אנחנו נשאל, נעלה לכם שם שאילתה, איך אתם מציעים להחליף, לאיזה שם אתם מציעים להחליף את השם ירקן, ואנחנו נהיה איתך בקשר, ואנחנו נגיד לך איזה דברים המאזינים שלנו הציעו, ואולי משהו ממה שהמאזינים שלנו הציעו, זה השם שיבחר, מה אתה אומר? אמן, אמן, בשמחה רבה. אז יאללה, אנחנו נהיה עוד בקשר, פיני שטרית, ירקן פירות טעים, מיוזמי הפנייה לאקדמיה ללשון עברית, במטרה לשנות את המונח ירקן, ואני מאחלת לכם הצלחה, ואנחנו נדבר בהמשך. תודה רבה. יאללה.